רות ארינבי בברכת ימת מרגניה. יום עצמאות שמח. יום עצמאות שמח. שיר השיר להשכם. גברת רוטשילד נמאס מתל אביב, צפוף בהילטון נסעת עד לפריז. חזרת הביתה עם ריח של שנל, לבן יהודה לא להתבלבל. גברת היפסטר, נו איך בברלין את משתלבת יפה עם גרמנים. את לא רוצה יותר לשמוע שמאל ימין, אז גוטה נחט או וידרזיין. פה זה לא אירופה, פה זה ישראל, תתחיל להתרגל. כפרה הופה, פה זה לא אירופה, פה זה בלגן, מזרח תיכון ישן. תרים